כאן לוחמי חטיבת כפיר מוקירים ומבצעים מחווה לקיבוצי העוטף, כאן על סג'איה המרוסקת. נמשיך להילחם, נמשיך להגן. המטרה שלנו היא ברורה והיא אחת, להחזיר את הביטחון לארץ ישראל וליישובי העוטף. כאן לוחמי חטיבת כפיר מוקירים ומבצעים מחווה לקיבוצי העוטף, כאן על סג'איה המרוסקת. נמשיך להילחם, נמשיך להגן. המטרה שלנו היא ברורה והיא אחת, להחזיר את הביטחון לארץ ישראל וליישובי העוטף.